וקשה לו, הוא יודע את האמת, אבל קשה לו להתנתק מהאמת. ואז מה הוא עושה? מאבד, גם אם לא היום, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים, הוא מאבד את הכל. כמה דברים בחיים אנחנו יודעים שטועים בהם, וקשה לנו להודות טועים בהם. כמה דברים בחיים אדם חי, אפילו עם אשתו, עם הילדים, עם הכל, אבל הוא יודע שהוא עושה טעות. האמת הפנימית שלו אומרת לו, אתה עושה טעות. הוא ממשיך בכימה, זה דבר שצריך, זה דבר שמובן. שאול המלך גם, יונתן אמר, מה זה אבא שלי? אני אעזוב אותו לבד? כן, לא עזבת אותו לבד, אתה מת, היית צריך להיות משנה למלך, וגם בסוף האדמה דוד חותך אותה לשתיים, כי דוד אמר, לא היית בשלמות במחשבה. זה לא היה מספיק לומר, אני אהיה משנה למלך שלך, וללכת חזרה לשאול. זה לא גדולה של אדם לדבר דיבורים ובמעשים לא להתנהג כמו שצריך. אתה יודע את האמת, אתה חי את האמת, אתה נשאב למקומות לא טובים. יש אנשים שהיו יכולים להגיע לדברים שאי אפשר לשער ולתאר אותם, אבל הם לא ידעו לתפוס את האמת במקום האמיתי שצריך להיות. יונתן היה צריך להיות משנה למלך ולהגיע לדברים הגבוהים והגדולים ביותר. אבל הוא רצה, נהנה לחיות עם זה ולספר לדוד, אני המשנה למלך שלך, אהבתי לך כאהבת נשים, כל הדברים הגדולים והטובים, אבל במציאות שצריך כל פעם לחזור לאבא שלו, כל פעם לחזור למשפחה שלו, כל פעם לחזור למקום שהוא היה. ואז מה הוא עשה? כן, והיום שתיהם מתים ביחד, הנאהבים בחייהם ובמותם, הם נשארו בחיים ובמוות ביחד. היית יכול עוד לחיות, יונתן.